שלום וערב טוב לכם, כמעט חג שבועות שמח, אנחנו כאן עד השעה 7 עם כל הנושאים המעניינים של היום, אנחנו נהיה עם החזרה לשגרה של המסעדות, המלונות והבריכות העירוניות, עם ההיסטוריה שתעשה הלילה ארצות הברית, שתשגר שוב אסטרונאוטים אמריקנים לחלל, נהיה עם התזונאית שתלמד אותנו איך להכין מטעמים לחג השבועות טבעוניים, וגם נהיה עם הפתעה טעימה לנועם פתחי, שלווה אותנו כאן בשידור, שלום נועם. את יודעת מה הדיל, לא מגיע אם אין אוכל, סגרתם את הפינה הזאת, אני מבין. כן, אפתע. אני מריח משהו, אבל אני לא יודע מה זה. אז זהו, אז אמרנו שנפתיע אותו בסוף השידור, הוא לא יודע מה אנחנו מכינים לו, אז תישארו עד הסוף ותגלו, גם אתם. אנחנו פותחים עם יום החג של המסעדות ובתי הקפה, ועוברים אליך, ברק פדן, מנהל קפה חמנייה בתל אביב, שלום. אהלן, ערב טוב. ערב טוב, ספר לנו איך נראה היום אצלכם בבית הקפה. חזרה לשגרה, שוב לראות קצת אנשים, מבקרים, אושר, שמחה, חיכינו לזה. אתה יכול קצת להראות לנו איך נראה בית הקפה בשעות האלו, איך נראים באופן כללי בתי קפה עכשיו עם ההנחיות החדשים. ההנחיות החדשות, כן. כן, אנחנו משמרים, יש לנו עמדת כניסה של מדידת חום, בודקים שלכל הלקוחות יש מסכות, המרחקים, אנחנו טיפה עם תפוסה לא מלאה, כי יש מרחק בין שולחן לשולחן, אבל תודות לעירייה גם כן, טיפה הרחבנו את השטח וחוזרים לאט ובטוח, שומרים, אנחנו מחטאים, מה חשוב לנו הבטיחות והבריאות של הלקוחות, שמי שבא, שירגיש בטוח שאנחנו פועלים לפי ההנחיות, לפי כל מה שדרוש. מה ההנחיות ללקוחות? צריכים לשבת עם מסכות לאורך כל הארוחה, או רק בכניסה? איך זה עובד? הלקוחות, כל מי שנכנס למתחם של החמנייה, אמור להיות עם מסכה. אנחנו מבדים את זה, מי ששכח או מישהו לא הביא, אז אנחנו גם דואגים להביא לו מסכה שיש לנו, שהבאנו פה ללקוחות. כמובן, אנשים באים לאכול ולשתות, אז בזמן האוכל והשתייה זה בלי מסכה. אבל הם מספיק רחוקים אחד מהשנייה, שמספיק בטוח, וכניסה לשירותים או כל דבר כזה, היא מסכה כל הזמן. כשאתה מרגיש ברק שבתי הקפה חזרו לעבוד, מה שנקרא, בתפוסה מלאה, או שאנשים עוד חוששים לצאת מהבית ולשבת לגמרי בחוץ? אני חייב להגיד שבפן הרגשי היום, לקוחות חיכו לנו. וזה הדבר הכי חכה, הכי כיף, לקבל את מצד אחד הרבה לקוחות שפשוט התייגעו. אנחנו פועלים פה כבר כמעט שנתיים, ואנחנו, ברוך השם, יש עבודה. כן, אנחנו לקוחות שלכם. מסעדה טבעונית. אז אתם יודעים למה להגיע. מסעדה, זה בית קפה מסעדה מצוינים, טבעוני, אבל... במקרה יושבים כאן גם שני צמחונים באולפן. אבל אנשים חיכו, אנשים באו נתנת פידבק, אנשים באו אמרו, אנחנו דווקא עכשיו נבוא יותר. זה מחמם את הלב, זה באמת, אנחנו עושים את העשייה הזו בשביל האנשים, אוכל טעים והכל בשביל הלקוחות, בשביל זה אנחנו פועלים ועובדים. תגיד, משהו בתפריט השתנה, אם זה מנות, אם זה מחירי מנות, אתה יודע, יצאנו מתקופת קורונה, אנשים יותר קצרים עם הכסף, נזרים. לא שמעתי. כן, מה שנועם שואל זה האם משהו השתנה בתפריט, עכשיו שאנשים קצת יותר קצרים עם הכסף, אולי הורדת מחירים, הרבה אנשים איבדו את מקום העבודה שלהם. כן, אנחנו גם עקב המצב, התפריט שלנו היה מורכב מאוד מאוד לטווח הטבעי, גם כן כדי, בשביל עלויות שלנו, אנחנו עדיין בתקופה של החלמה, ותהליך שיקח כמה זמן. התפריט טיפה צומצם, דגש על הדברים שאנחנו באמת טובים בו, זכאות הסמודיס המעולות, המגש פלן, מערוכות בוקר, בחרנו, וגם מצאנו לנו מקום של לשנות את המנות כדי להתאים אותם לתקופה הזאת, ואז גם המחיר ירד, בשביל שהחוויה תהיה ובשביל שאנשים יבואו, ברור שעשינו שינויים דרסטיים. כן, ברק פדן, נאחל לכם המון המון בהצלחה, אין ספק שיש תחושה נעימה להתחיל לחזור לשגרה, מנהל קפה חמנייה בתל אביב, תודה רבה לך, תודה. בכיף, תבואו לקפה. אין ספק. וכאמור, לא רק בתל אביב, בכל הארץ חוזרים לשגרה, ואנחנו עוברים לכתבנו, הלל ביטון רוזן, אתה נמצא באריאל, רוח של חג בעיר עם הפתיחה המחודשת של המסעדות.
שלום ליטל, צהריים טובים. אז אנחנו כן נמצאים כאן בקניון מגה אור באריאל, וכן, יש אווירה חיובית, אווירת חג. אנחנו משוחחים כאן עם תושבים, לא רק על ריבונות, גם על החזרה לשגרה. באמת, אם ליאור הצלם שלנו יסיק קצת המצלמה, לראות פה את השדרה המרכזית של הקניון, אז באמת אפשר לראות שיש אנשים, אבל לפי מה שאנחנו שומעים כאן גם מבעלי עסקים וגם מהעוברים ושבים, לא מדובר על אותם כמויות שהיו לפני משבר הקורונה, בטח לא הכמויות שהתרגלו לראות יום לפני חג. אז זה ככה הדיווח מהעיר אריאל. יתרה מכך, מוקדם יותר אנחנו שוחחנו עם יושב ראש המועצה האזורית שומרון, מר יוסי דגן, ישבנו איתו וריאנו אותו. גם אני וגם הכתבת החדשה שלנו לענייני התיישבות, יפעת אריאלי. בואו נצפה בדברים המעניינים. כן, עוד אין לנו את הקטע, אנחנו נהיה עם הדברים הללו בהמשך, אבל אני רוצה לפני כן לשאול אותך, הלל, אם יצא לך לדבר קצת עם אנשים שיושבים שם בבתי הקפה, אם המצב הכלכלי מאפשר לאנשים לחזור באמת לשגרה מלאה, לאכול כרגיל במסעדות, בבתי קפה, בטח אחרי שהתרגלנו חודשיים לאכול בבית, וגילינו שזה לא כל כך נורא. מה אומרים לך אנשים? כן, אז ככה, קודם כל חשוב לי לציין, בניגוד לכל מיני דעות כאלה ואחרות, בקניון אנחנו ראינו כאן לא מעט אנשים שהם לא רק מהמגזר היהודי-ישראלי, גם המגזר הערבי שנמצאים כאן ומבלים ביחד זה לצד זה, ובאמת מה שנקרא בשכנות טובה, זה דבר שחשוב גם לציין, שבסופו של דבר ההתיישבות היהודית שנמצאת בארץ ישראל היא טובה לכלל האוכלוסיות והמגזרים, זה דבר ראשון. דבר שני, באמת, התושבים שאנחנו מדברים איתן כאן אומרים לנו, מצד אחד אנחנו מאוד מאוד רוצים לחזור ולבלות ולפרגן באמת לבתי עסקים, מצד שני, משבר הקורונה היה קשה לכולנו, גם מי שלא יצא לחל"ת, עדיין משבר הקורונה פגע בו לא מעט, אז באמת הדיסוננס כאן הוא לא פשוט. אז זה מה שאנחנו באמת שומעים כן. כאן מהתושבים, האזרחים. כן, אז כמו שאמרת, הלל, שוחחתם היום עם ראש המועצה האזורית שומרון יוסי דגן, על רקע המחלוקת של מתווה תוכנית המאה, בואו נשמע. יוסי דגן, יושב ראש מועצה האזורית שומרון, צהריים טובים, מה שלומך? שלום, מה שלומכם? אנחנו מגיעים אליך כחודש לפני החלת ריבונות צפויה, וכפי שיצא ממפלגת הליכוד, אפילו הבטחה, מרגש? תראה, אנחנו עוד לא בשלב של ההתרגשות, אנחנו בשלב של הדאגה. אנחנו, אתן לך ספוילר, אנחנו נשמע בחודש, חודש וחצי הקרוב, אין ספור ספינים, איומים, פרשנויות מגורמים חזקים, מגורמים פייק חזקים. אתה פשוט תשמע, מלך ירדן יהיה כוכב תקשורת בישראל, למרות שכולם יודעים שהמוסד וצהל מנשימים את השלטון הרכוב שלו, שהוא שלטון מיעוט שאין לו בכלל תמיכה. על פי פרסומים זרים כמובן. אתה תראה, אתה תשמע עכשיו כל מיני מדינות שלא ידעת שהן קיימות בכלל. לא זכרת, כל מיני מדינות איים. אתה תשמע כאיחוד האירופי כמובן. אבו מאזן ימחזר בפעם ה-200 את ההצהרה שלו שהוא מפסיק שיתוף פעולה עם צהל. סופו של דבר, שום דבר לא מובטח. לא מובטח שתהיה ריבונות. והסכנה לא פחות גדולה משלא תהיה ריבונות, שנסו לסחוט את ממשלת ישראל. כלומר, להגיד לממשלת ישראל, אתם רוצים ריבונות, תסכימו להקמת מדינת טרור בלב הארץ, תסכימו לבודד יישובים כמו שהיה בנצרים בגוש קטיף, לסכן חיים כפשוטו של עשרות אלפי אזרחים של מדינת ישראל ביהודה ושומרון, ולהקפיא בנייה. ואני רוצה לומר לכם דבר מאוד פשוט. אני כופר לחלוטין במשוואה שגורמים פוליטיים מנסים לייצר כאן, במשוואה השקרית שכביכול אנחנו צריכים ותלויים בהסכמה של ארצות הברית או כל מדינה אחרת כדי להחיל ריבונות. אני כופר לחלוטין בכך שהחלת הריבונות צריכה להיות תלויה בקבלת דברים שמסכנים את קיומה של מדינת ישראל, כמו מדינת טרור או כמו הפקרת יישובים. עם כל הכבוד לארצות הברית, לא זכור לי שבחרנו בבחירות בדונלד טראמפ או בג'ארד קושנר. עם ישראל בחר בבנימין נתניהו, הוא בחר בממשלה הזו, הכדור בשונה ממה שפוליטיקאים מנסים לספר לנו, הכדור מעולם לא היה בוושינגטון,
הוא היה בירושלים, הוא הווה בירושלים, והוא יהיה בירושלים. ומי שמחליט זה ראש ממשלת ישראל. אני רוצה להזכיר ששני המקרים הקודמים שבהם מדינת ישראל הכילה ריבונות, בירושלים המשוחררת, זה היה לוי אשכול. בכלל, מנהיג השמאל, מנהיג מפאי, הוא עשה את זה בניגוד לעמדת ארצות הברית, וברית המועצות גם יחד, שהשתוללו וניסו למנוע את זה. השני שעשה זה היה מנחם בגין, זיכרונו לברכה, שהכיל את הריבונות על רמת הגולן, וקרטר, והשני שעשה את זה היה מנחם בגין, זיכרונו לברכה, ונשיא ארצות הברית רייגן, שהוא לא היה כמו טראמפ, חצי שנה לפני בחירות, ותלוי באוהבי ישראל במפלגה שלו. רייגן איים שהוא יבטל את ההסכם האסטרטגי-ביטחוני בין ארצות הברית לבין ישראל, לא פחות. מה עשה בגין, אתם יודעים? ביטל את ההסכם בעצמו והכיל את הריבונות. ואחרי כמה חודשים, ההסכם חזר. אבל בסופו להיות... של יום, אנחנו נמצאים בפעם הראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל, בסיטואציה שנשיא אמריקני מדבר איתנו על ריבונות. יש אנשים שחושבים שצריך לקחת את ההזדמנות הזאת בידיים, ואני מבינה שיש הסתייגויות רבות, אבל מה אתה כן מציע לעשות? אני אומר בצורה מאוד פשוטה, אין שום חובה שנשיא ארצות הברית יתמוך בהחלת הריבונות. ראש הממשלה בנימין נתניהו נבחר בשלוש מערכות בחירות על סמך אמירה שלו שתהיה ריבונות. זה מה שהציבור רוצה, והוא צריך להכריז ריבונות. אם נשיא ארצות הברית יכול לתמוך, מצוין. איוולת לומר שבשביל תמיכה של נשיא ארצות הברית, שלא בגין היה צריך אותה, לא לוי אשכול היה צריך אותה, וגם לא נתניהו צריך אותה, איוולת לומר שבשביל תמיכה כזו, אנחנו נסכן את קיומה של מדינת ישראל בהקמת מדינת טרור, נפקיר עשרות אלפי מתיישבים להיות יישובים מבודדים, או נקפיא בנייה. נדמה לי שיש כאן כמה אנשים שרוצים להפוך אותנו לרפובליקת בננות. מה אותם תושבים שנמצאים ביהודה ושומרון, וגם אתם בתור ראשי מועצות, מה אתם עשיתם? אני לא זוכר פעם אחת שאף ראש מועצה בא ואמר, אם אין סף כניסה לקואליציה של מפלגת שלטון, אם זה לא התנאי המרכזי להכיל ריבונות, להתחיל לדאוג לנו לתשתיות, לרכבות, לתנאים מינימליים, לסלילת כבישים כמו שצריך, אנחנו לא נצא מהבית להצביע. קודם כל, באופן אישי, הייתה לי הזכות לשכב פעמיים, ברצף חמישה שבועות, מול בית ראש הממשלה, על המדרכה בירושלים. אתה זוכר את זה, אתם סיכרתם את זה פעם אחת, אחרי הרצח של בני הזוג נעמה והרב איתם אנקין, השם יקום דמם, כדי לחדש את הבנייה שנעצרה בעצם במשך כמעט שנתיים בשלהי תקופת הנשיא הקודם אובמה, וגם על הכבישים העוקפים שלושה שבועות ישבנו למדרכה, שבתנו רעב, ראשי רשויות ומשפחות שכולות, כך שאני מזדהה עם מה שאתה אומר. אני חושב שאנחנו כהתיישבות לא מספיק נחושים, אנחנו יותר מדי פעמים פריירים, ולכן דורכים עלינו. ואנחנו בעמדה שלי אישית, כראש המועצה האזורית שומרון, כאזרח של המדינה, שחצי מיליון האזרחים היהודים במדינת ישראל לא יהיו יותר אסקופה נדרסת. אנחנו לא נסכים לקבל תוכניות להכירת יישובים, לא נסכים לקבל תוכניות להקפאת בנייה, לא נסכים לקבל תוכניות להפיכת עשרות אלפי אזרחים לסוג ב', למנודים, לסכן את ביטחונם כפי שהיה בנצרים בגוש קטיף. וכן, אנחנו מגינים כאן על מדינת ישראל בעצם זה שאנחנו כאן בהקמתה של מדינת טרור. ואני רוצה לומר בצורה ברורה, אנחנו לא נהיה אסקופה נדרסת של אף אחד. חצי מיליון אזרחים ביהודה ושומרון הם אזרחים שווי חובות, כולם יודעים, בצבא, בכל דבר, אנחנו גם שווי זכויות. ולא לא ממשלת ישראל, ובוודאי לא ממשלה זרה מעבר לעם, לים, ותהיה ידידותית ככל שתהיה, לא יקבעו לנו כיצד לנהל את ביטחוננו וכיצד לחיות את חיינו. יוסי דגן, יושב ראש מועצה אזורית שומרון, תודה רבה ששוחחת איתנו. חג שמח. חג שמח, ובהזדמנות זאת תודה רבה לערוץ 20 ולכם על העבודה הנפלאה שאתם עושים בלהביא קולות של רוב העם שעד עכשיו לא כל כך שמעו אותם. כן, אז אלה הדברים של יוסי דגן. נועם, אני רוצה באמת לשאול אותך, כי יש מחלוקת גדולה בימין. מצד אחד, יש את הקולות שאומרים, זה מתווה היסטורי, יש לנו את הממשל הכי אוהד, מצד ארצות הברית, הנשיא הכי אוהד שהיה לנו בכל הזמנים, מי יודע מי יעלה בנובמבר, האם בנובמבר יעלה ביידן, ונפספס את התוכנית הזו, ומצד שני, יש את הקולות שאומרים, אנחנו נותנים פה יד למדינה פלסטינית, יש הרבה תסריטים, ויש הרבה אנשים שקולם חשוב שישמע. אני רוצה להקריא לך ציוץ שאבישי בן חיים אמר היום בתוכנית הרדיו שלנו בבוקר, ועכשיו נתניהו העלה אותו ברשתות. אבישי בן חיים אמר, אתם הרי מבינים שאם נתניהו היה מציג את תוכנית ההתנתקות לפני כמה שנים, הוא יכל למכור את המתנחלים והיה מציל את אשתו וילדיו וקונה את עולמו, אבל הוא לא עשה את זה. אני חושב שבאמת הכי קל היה, בטח בתקופת אובמה, גם בתקופת טראמפ, לבוא באמת ולמכור את המתנחלים ואת ההתיישבות היהודית. נתניהו לא,
זה לא האיש, זה ברור שאם הוא ילך להחלת ריבונות, אני מאוד מקווה, כן, אבל אני תמיד צריך להשאיר מקום לספק, אבל שזה יהיה מעוגן באסטרטגיה שהוא בא יודע שאין מדינה פלסטינית. כן. מכילים את הריבונות, לוקחים מה שנותנים, נותנים לך תיקח. אני לא אוהב את כל הוויכוח הזה שאומר, אנחנו נהיה אסקופה נדרסת. תשמע, אנחנו גם יודעים שבצד השני אין באמת איזשהו פרטנר שיסכים למתווה הזה. בדיוק. ולכן אנחנו כן יכולים ללכת לאיזשהו מהלך חד צדדי, שאומר, אנחנו לא מכירים במדינה פלסטינית, אבל אנחנו כן מכילים בריבונות, וכן מכירים לא מחכים לאף אחד. בזכות שלנו על המדינה הזאת. בדיוק, אני חושב שגם זה המצב, אני חושב שנתניהו, אם היה צריך לייצר מצב אחר, שבו הוא גם מכיל ריבונות וגם נותן מדינה, כבר היה יושב עם אבו מאזן למסע ומתן, אבל אנחנו יודעים איך נתניהו מתנהל באזור ה-15 שנה האחרונות. יש עכשיו הזדמנות להכיל ריבונות ולא לשלם את מה שאומר מתווה כזה או אחר. אפשר גם לסמוך על הפלסטינים שלא יפספסו את ההזדמנות לפספס הזדמנות כזאת. כן. זה לא, אין מצב שמנהיג פלסטיני ילך על מדינה כזאת אחרי שנלקח אגב, לאורך שטח כזה. לאורך ההיסטוריה הציעו להם הרבה יותר. ברור. אולמרט וברק, הם אמרו שוב לא ולא. בגלל אבל זה. אבל אני רוצה באמת לשאול אותך, כי אנחנו רואים את הביקורת הזו מגיעה לא רק מכיוון הימין, ימינה ומציבור המתיישבים, אלא גם מתוך כחול לבן שמענו קולות, כמו איציק שמולי שאומר, אני לא הולך לתמוך במתווה הזה, טוב, אז השאלה זה אם הדבר הזה בכלל יעבור בממשלה. איציק שמולי מגיע מאג'נדה של לא לספח ולא להכיל ריבונות, אגב, עוד אנשים בכחול לבן, לא רק שמאלה, לא רק שמולי ואמיר פרץ, זה עניינם שלהם. כל הנושא של קולות מימינה, אם הם היו בממשלה, אז זאת לא הייתה ביקורת כזו חריפה, זו הייתה דאגה, אנחנו שומרים שזה יעשה באחריות, זה טרמינולוגיה שמשתנה עם המקום שלך. אני גם לא חושב שימינה אמרה את המילה האחרונה, ויש מצב שהיא תצטרף לממשלה מתישהו. כולם מבינים שהתוכנית הזאת, תוכנית היסטורית, טובה לישראל, לא יכולנו לחלום עליה. ואני חייב להגיד שלפני חודשיים, שלושה, פחדנו פה מממשלה, ממשלת שמאל, בתמיכת הרשימה המשותפת, אולי בתוך הממשלה. אנחנו באזור אחר לגמרי. צריך לתת לנתניהו את הקרדיט בעניין הזה. לא נראה לי שאף יישוב ואף אף אחד מציבור המתיישבים יהפוך פה לאסקופה נדרסת. גם לא בטוח שהסטטוס קוו, כפי שהוא עכשיו משרת אותנו יותר מהתוכנית הזאת, צריך לבחון את הדברים. חייבים לקחת את מה שהתוכנית הזאת נותנת, לקבוע עובדות בשטח. כן. זה ברור. אוקיי, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. בהמשך נהיה עם כל ההפתעות לחג השבועות, וגם הפתעת המזון שהכנו לנועם פתחי. תישארו איתנו כמה דקות, כבר חוזרים. חזרנו, מעשי השחתה וונדליזם נחשפו בימים האחרונים באתר ההיסטורי של בית החולים שערי צדק, ששימש עד לפני 3 שנים את רשות השידור. בית הכנסת שנמצא במקום מושחת, וקיר לזכר הנופלים מעובדי רשות השידור נשבר ונוטץ. המקום באחריות מנהל הדיור הציבור הממשלתי שכפוף למשרד האוצר. המקום כולו הוזנח, וככל הנראה חסרי בית ועבריינים הם שנכנסו למקום וגרמו להרס. יורם כהן מביא את הסיפור, הנה חלק מהכנסת כתבה ששודרה אמש במשדר המרכזי. צהריים טובים לכם. אני פה נמצא בשערי צדק הישן, והומלסים נכנסים לפה כל יום ועושים פה נזקים. לזכר חברנו לעבודה, אפילו את זה הם שברו והרסו. כנסת הקדוש נבנה בשנת 1900. תראו, תסתכלו איזה ביזיון. אבי מזרחי מתקשה להקל. לא מאמין שהמדינה מפקירה אתר היסטורי שעבד בו כאב בית הבית עד לפני כשנה. לפני יומיים העלה את הפוסט הזה, ומאז הוא נאבק להפסיק את הביזיון. אני מגיע לפה פעם בשבוע, כי אני מחובר מאוד למקום הזה. זה בית הכנסת פה הזה, אני פה... ואתה נכנס חופשי, הדלת פתוחה? כשהיו פה שומרים, הייתי נכנס לפה, כמובן ברשות, נכנס לפה, לפעמים קורא קצת, קורא פרק תהילים, והולך הביתה. ועכשיו שאין פה אף אחד, אז אני נכנס לבודק ומסתכל, ואני רואה שהמקום פרוץ. כמעט כל יום המקום פרוץ. לאחר שגילה מה עשו כאן בפעם הראשונה, הוא שב למקום והבין שההשחתה אינה פוסקת. אני שוב במבנה בשערי צדק. אתמול דיברתי איתכם, יש היום הלילה עוד הפעם פרצו.
שחזרו, פרצו את ארון הקודש. לאט לאט אנחנו רואים שכל יום הנזקים גודלים. הם שוברים קירות, הם שוברים זכוכיות, מנורות. אבי קשור מאוד למקום שבו עבד במשך שנים, אבל יש לו גם חיבור רגשי אישי לאתר. זה הבית שלי פה, אני נולדתי פה, פה עשו לי ברית. ואני לא מסוגל לראות שמשחיתים ככה את בית הכנסת. שם מכם, עשו משהו, שתפו. הפוסט שפרסם אבי עורר תרעומת אצל עובדים רבים לשעבר ברשות השידור. כמה מהם באו לנסות להציל את קיר הזיכרון ל-16 עובדי הרשות שנהרגו ברבות השנים בהגנה על המולדת או בפיגועי טרור. הנזק היה גדול ולמרבה הצער אי אפשר היה לשמר את קיר הזיכרון, מה שנותר ממנו, שברי זכוכית, חלקי שמות, בהם של כתב כל ישראל אילן רואה, שנהרג בדרום לבנון כשהיה במשימה עיתונאית בשנת 1999. יהי זכרו ברוך. מי שפוגע בקיר יזכור, מי שפוגע בארון קודש, מי שפוגע במזוזות, בוודאי לא יהודי. בוודאי ובוודאי לא יהודי. כן, אנחנו נעדכן שבעקבות פרסום הכתבה הוצב שומר בכניסה למתחם, והוזמן צוות ניקיון, ונמצא איתנו עכשיו על קו הטלפון מיכה רובינשטיין, אדריכל מהרשות לשימור אתרים במחוז ירושלים. שלום, ערב טוב. שלום, מיכל, ערב טוב. תגובתכם למעשה הוונדליזם הללו? לצערי זה קורה המון, ואין באמת דרך למנוע את הכל. אנחנו משתדלים כמה שיותר עם אנשים בשטח, ומסיורים שאנחנו בעצמנו עורכים באמת לבקר במקומות ובבניינים מסושים, לדאוג שבאמת הם נשמרים, במיוחד לבנה כמו זה שהוא מונימנט. מה באמת אנחנו, מה באמת אנחנו יודעים על האתר ההיסטורי הזה של בית החולים שערי צדק? אז בית החולים שערי צדק נבנה בשנת 1902 על ידי אדריכל תיאודור ונדל, שבעצם היוזם של התוכנית היה רופא גרמני בשם דוקטור משה בלך. הוא הגיע לפה בסוף המאה ה-19, ובעצם בגלל שלא היה בית חולים יהודים מחוץ לחומות שישרת את אוכלוסיית העיר, הם יזמו וארגנו כספים מחבר'ה בפרנקפורט בגרמניה, ובעצם הקימו את מבנה בית החולים, שהוא בית החולים היהודי הראשון מחוץ לחומות. וואו. המבנה הזה בעצם נשאר אצל... בבעלות שערי צדק עד סוף שנות ה-70, שנת 78, ששם בעצם הם עברו למתחמים איפה שהם כיום למרגלות בית בגן. כן. אז אולי תנסה להסביר לנו מה הערך של המבנה הזה או הפוטנציאל העתידי שלו? אז הפוטנציאל העתידי, א' כל זה מבנה שהוא, כמו שאמרתי, הוא מוגדר כמונימנט. זה מבנה שהוא ברמת שימור הכי גבוהה, זה אומר שאסור לעשות פה שינויים ואסור לעשות עליו תוספות. הוא כן מאפשר שינויים פנימיים להתאמות, אבל לא עכשיו שבירת קירות ודברים כאלה, כי באמת יש לו ייחודיות אדריכלית שגם מסמלת תקופה מסוימת של אדריכלות הטמפרי, וגם את הסיפור בעצם של בית החולים הראשון מחוץ לחומות. כן, אז איך מגיעים למצב שהומלסים, ואתה אומר שזה קורה לא אחת, פשוט נכנסים לאתרים כאלו ומשחיתים את המקום? אז לצערי, בגלל שהמבנה כיום נמצא תלוי באוויר בעצם, במכרז של רשות מקרקעי ישראל, אין בעלים, מה שנקרא, ספציפיים על השטח. זאת אומרת, זה של הממשלה, ועד לפני כמה חודשים באמת הייתה שם שמירה. אני לא יודע מה קרה בחודשים האחרונים שהפסיקו להציב שם שמירה כרגיל, וזה נותן פתח לכל מיני דיירי רחוב, ונוער מסוקרן וכל מיני שודדי אוצרות שבאים ועושים נזקים גם בכנסת וגם בלוח ההנצחה. אוקיי, טוב, אנחנו שמחים שלפחות בעקבות החשיפה הזו של יורם כהן הוצב שומר בכניסה והדברים, המעשה הביזה והוונדליזם הללו ייפסקו. מיכה רובינשטיין, הרשות לשימור אתרים, מחוז ירושלים, תודה רבה לך. בשמחה, להתעלה, טוב.
יממה לאחר שהרשת החברתית טוויטר הוסיפה אזהרת אמינות לציוציו של הנשיא טראמפ, הוא מאיים לסגור את הרשתות החברתיות. זאת הפעם הראשונה שטוויטר מתערבת בציוצים של נשיא ארצות הברית, שמצידו טוען כי מדובר בהתערבות בבחירות הקרבות לנשיאות. נועם, מה יש לך להגיד על זה? תקדימי, יהיה הרבה רעש, אני לא בטוח שזה מה שנקרא על פי החוקים של רשת חברתית. כן. את רוצה להתייחס לציוץ עצמו? כן, אולי בוא נראה את הציוצים, אם אפשר להראות אותם על המסך. הנה, הוא אומר, הוא צייץ למעשה דונלד טראמפ איזה שהם ציוצים שמדבר על הבחירות שלמעשה מכורות. הוא אומר, אותן, אני לא מבטיח לכם שאותן בחירות, אותן הצבעות יהיו... יסוכו כמו שצריך, כן. כן, יסוכו כמו שצריך, ו... טוויטר בעצם, הנה אומר, הרפובליקנים מרגישים שברשתות החברתיות משקיטים קולות שמרניים, את זה הוא מוסיף אחרי שטוויטר כבר פרסמה את אותה אזהרה, ולמעשה טוויטר מפרסמת אזהרה מתחת לציוצים של טראמפ, והיא אומרת לאנשים, לכו בדקו את העובדות. בעיניי זה קצת מדובר, חוצפה. כן, מדובר קצת התערבות בחופש הביטוי. כן, בטח ובטח כשזה קורה, אני מאמין רק מצד אחד, כי פייק... נקרא לזה פייק דעות, זה אפילו לא פייק ניוז, כי זה לא ניוז, זה פייק דעות, זה מה אנחנו חושבים שקורה ברשתות החברתיות. זה קיים בכל ציוץ, בכל תגובה. אני לא חושב שהרשת, שטוויטר רודפת אחרי ציוצים כאלה. פתאום כשזה דונלד טראמפ וזה... זה, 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 זה נגד הרשת עצמה, אז היא כאילו מגינה עליה, אבל מה שהיא עושה, זה היא אומרת, יש פה... צנצן פייק, ואנחנו נשלוט בו, כן. ואנחנו, כשהוא יצייץ, אנחנו נגיד, הבן אדם הזה אינו דובר אמת ומשקר, זה לדעתי, זה לא משחק לפי הכללים של... זה ממש לא משחק לפי הכללים, אנחנו גם לא רוצים שיתחילו לבדוק לנו כל ציוץ שמישהו מפרסם. לא, יש פה גם עניין הפוך, אתה לא רוצה לצייץ מתוך פחד, גם אם יש לך דעה שלילית על אותה רשת חברתית, זה יכול להיות פייסבוק, טוויטר וכאלה, אתה לא יכול להגביל בן אדם, זאת אומרת, זה במיוחד במדינה כמו ארצות הברית, שיש את חופש הביטוי, אז מה, הרשת עצמה, או אלה שאחראים על השלטר שם, מצמידים לכאלה ציוצים, עכשיו אזהרות, זה באמת... לא יאמן. מקווה מאוד שזה ייפסק, כי באמת כולנו ברשתות, וזה... אין לזה סוף. אין לזה סוף, אנחנו ראינו את זה גם בפייסבוק, אגב, שהיא מתחילה לסגור כל מיני רשות חשבונות של אנשי ימין, אנשים שלא באים לטוב בעין. תראי, אם מדובר בהסתה, אם מדובר בגזענות, אם מדובר במשהו שהרשת קבעה כללים מראש ואמרה, בעניינים האלה אנחנו מחמירים ואנחנו נסגור... כן, אבל כשסוגרים את הדף של שפי פז ומשאירים את הדף של חמאס פתוח, ברור, ברור שיש... יש פה סטנדרט כפול, גם מצדה של פייסבוק. אני מסכים איתך, תמיד היה, אבל זה לפחות לפי התקנון. פה זה להמציא כלל חדש, זה לבוא ולהגיד, אנחנו חושבים שהוא מטעה. אם הוא מטה, אנחנו נזיר את הגולשים. זה משחק אחר לגמרי. כן, אין ספק. טוב, בואו נעבור קצת לענייני חג, ענייני שבועות, אוכל, כמו ששנינו אוהבים. מחר אנחנו נחגוג את חג השבועות בחיק המשפחה, בארוחות מלאות כל טוב. ויש מי שמוכיח שאפשר ליהנות מכל הטוב הזה, גם בלי להביא לסבל מיותר של בעלי חיים. שלום להדסה אדלר, מומחית לתזונה טבעונית. שלום וברכה, אתם שומעים אותי טוב? אנחנו שומעים אותך היטב, את למעשה מעלה אינספור תמונות לפייס. אני לא כל כך שומעת אתכם. אוקיי, את שומעת אותי עכשיו יותר טוב? עכשיו אני שומעת אותך, כן. אוקיי, אז את מעלה תמונות לפייסבוק של המטעמים והעוגות שאת מכינה לשבועות, ולמעשה הכל טבעוני. נכון, קודם כל לא רק בפייסבוק, גם באינסטגרם, ולפני כמה ימים עשינו פה כמה... יוצרים שמחוברים מאוד לטבע, הפקת שבועות, ארוחת שבועות ללא מוצרי חלב, ללא מוצרים מן החי. וההפקה הזאת קודם כל יצרה באז מטורף, שאפשר ליהנות ממאכלים טעימים בריאים, בלי לאכול מוצרי חלב, בלי לאכול מוצרים מן החי. יש כאלה שלא אוכלים מטעמי בריאות, ויש כאלה מטעמי מצפון ומוסר. וזה מהווה אלטרנטיבה מדהימה, גם בריאה, גם טעימה, לאנשים שרוצים לא לאכול את המוצרים האלה. אז בואי נסי לשכנע את מי שצופה בנו ורגיל שנים לאכול עוגות גבינה ושטרודלים, למה אפשר ולמה כדאי לעבור לתזונה טבעונית?
אז קודם כל אני ככה אגע קצת בניסיון שלי. אני לפני 20 שנה בערך סבלתי המון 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 מדלקות גרון, מסטרפטוקוקוס בגרון, מכירים את החיידק הבלתי נסבל הזה? ודאי. וסבלתי ואנטיביוטיקה וכולי וכולי, והחלטתי לבדוק מה גורם לדבר הזה, והורדתי לגמרי מוצרי חלב מהתפריט שלי, וראו זה פלא, מאז 20 שנה אין לי דלקות גרון בכלל. ועוד בעיות בריאותיות שהיו לי, שהיו קשורות בקשר ישיר לעניין הזה של אכילה של מוצרי חלב וכולי. מאז גם התגלגלתי לטפל באנשים סביב הדבר הזה, אבל אני יכולה להגיד בוודאות, ויש על זה המון המון מחקרים, שיש קשר הדוק בין צריכה של מוצרי חלב להגברה של איכה, לדלקתיות בגוף, לחומציות בגוף, מערכת חיסונית נמוכה. למרות שזה מאוד מאוד טעים, ולא סותר, אגב, הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אבל זה כל כך טעים. אגב, זה חלק מהבעיה של זה, של מוצרי חלב, שהם מאוד מאוד ממכרים, הם טעימים לנו מאוד לחך, ולכן מאוד מאוד קשה להפסיק לאכול ולצרוך אותם. אבל יש את הצד השני של זה, שהם מאוד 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 לא בריאים לנו כבן אדם, אנחנו לא אמורים לצרוך מוצרי חלב. כדאי אגב לציין... חלב מרגל, מהפרה, ממש ככה. כדאי גם לציין, כדאי גם... ונלך לנוק מפרה באמצע הרחוב. זהו, הדסה, דרך החיים שלך קשורה גם להתאכזרות בבעלי חיים? נועם, לא שמעתי אותך. כן, שואל נועם, אם דרך החיים שלך שבחרת בה, דרך הטבעונית, קשורה גם לחמלה כלפי בעלי חיים. אז האמת היא שזה לא התחיל משם, זה התחיל מעניין בריאותי נטו, אבל ככל שנחשפתי יותר לעניין הזה של איך מגדלים היום את הפרות, ואיזה סבב, ואיסורים, עוברת עוברים כל החיות בתעשייה הזאת, ויש המון המון את זה, הסרטונים שרואים בתחום, אז אני כבר לא מסוגלת. זאת אומרת, זה לא התחיל איתי משם, אבל זה בהחלט המשיך, ואני כבר לא מסוגלת לגעת בזה, או באמת להיות שותפה לדבר הזה. כן. ועדיין, אני בבית שלי לא נמצאת במקום של תפייה, אלא יותר במקום של הסברה, ובאמת להבין ולראות איזה סבל נגרם לחיות. כן. ופרה שמחייבים אותה להביא איקס חלב ביום, כי צריך לייצר, כי יש חג, אז תארו לעצמכם כמה סבל היא עוברת. ואגב, יש עם זה גם אפילו, אני חושבת איזושהי בעיה, אני חושבת אפילו איזושהי בעיה הלכתית, של צער בעלי חיים. זה צער בעלי חיים לכל דבר ועניין, אבל אני... שמייסרים את החיה על מנת להוציא ממנה את החלב, כן. כדי שיהיה האדם. אין ספק. אני רוצה אולי שאלה אחרונה ברשותך, הדסה. הצופים שצופים בנו עכשיו ושואלים את עצמם, אבל איך אני מכין עכשיו גבינת קשיו, קרם, גבינה טבעונית? כלומר, זה נראה למי שלא חי את העולם הזה נורא נורא מסובך, אז אולי תני את העצות מהניסיון שלך. אז כמו, קודם כל, אני לא יודעת אם העליתם את התמונות שלי, אבל כן, שלח כן. לכם המון המון תמונות, אם זה עולה במקביל, אני פשוט לא רואה. רואים את התמונות. מעולה. אז קודם כל, זה נראה טוב, נכון? נראה מצוין. נראה, גם אתה חושב ככה? כן, אני גם חושב. את שומעת אותי? אני עכשיו שומעת אותי. יופי, אז רציתי לשאול אותך. רגע, היא עוד לא ענתה לי על השאלה, שנייה. פשוט חשבתי שאני לא שומעים אותי. נעלמתם. אז מי שמסתבך, איך הוא באמת יכול להכין ארוחת חג? נעלמתם לי. את עכשיו שומעת אותנו? אוקיי. אתם שומעים? טוב, יש לנו איזושהי בעיה. כן. רגע, אני עכשיו שומעת אתכם שוב טוב. כן, אז אנחנו רוצים באמת שתספרי לנו איך אפשר להתגבר על המכשולים. אתם שומעים אותי? כן, כן, כן. אז אני אתייחס למה ששאלת לגבי איך עושים את זה וכו'. קודם כל, זה מאוד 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 פשוט. אני לא יודעת אם אפשר, אני עשיתי חוברת מתכונים מאוד מפורטת עם כל המתכונים של התמונות האלה. אם יהיה אפשר לשים אצלכם באתר או בערוץ, אני לא יודעת בדיוק, אני אשמח להעלות את זה שם, זה חוברת חינמית עם כל המתכונים האלה. כן. וזה מאוד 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 פשוט לעשות את זה. זה רק פשוט לדעת את הרכיבים הנכונים, ומרוויחים פה שתי דברים, מרוויחים פה גם... ערכים תזונתיים הרבה יותר טובים, וגם כן. לזה שהחיות לא יסבלו, בטח לגמרי. פחות.
לגמרי. אנחנו בעד, אנחנו מעודדים את זה. אפשר תמיד להיכנס לגוגל ולראות גם איך מכינים דברים. הדסה אדלר, תודה. ביטל נעלמת לי. אוקיי, אז אנחנו נודה לך על הרעיון הזה, מומחית לתזונה טבעונית. תודה, חג שמח. נועם, בוא נדבר קצת... אפשר לדבר. בינינו, כי שנינו פה צמחונים, ואני חושבת שבאיזשהו מקום המכשול מלעבור מצמחונות לטבעונות, היא באמת כל המוצרי החלב והקושי אולי סביב להכין עכשיו גבינת קשיו. לגמרי. בטח בסגנון החיים שאתה רץ ממקום למקום, ואתה הורדת עוד משהו מהתפריט, אז אני צמחוני, אני לא טבעוני, לא מצליח לוותר על מוצרי חלב, משתדל מאוד. אני יכול רק להגיד דבר אחד, אנחנו בערוץ, שאנחנו מכירים את הקהל, הקהל שלנו ימני, וכשימנים פוגשים אותי עם חצי מתפלים, חצי צוחקים, איך אתה צמחוני, איך אתה לא אוכל בשר, כן. וכל הבדיחות הנלוות, את באמת מכירה. אני חייב להגיד רק... שזה לא סותר. אפשר להיות ימני ולאהוב בעלי חיים ולגלות חמלה. לא, זה ברור. אני בטח לא אצמיד לימנים את האכזריות נגד בעלי חיים. אני שם אותה רגע בצד. באמת בריאותית, חייב להגיד שמי שבאמת רוצה לעשות איזשהו שינוי, מרגיש תחושת בטן לא נוחה, לך באמת, אלרגיות וכאלה. נכון. זה כמעט בוודאות, מוצרי חלב, אם תפחיתו, אם תפסיקו לגמרי, נכון. שפרו את איכות החיים שלכם. אני לא מצליח, כי... הסטטיסטיקות, אגב, גם מראות ש-70% מהאוכלוסייה אלרגיים ללקטוז. אנחנו היונק היחיד בטבע שממשיך לצרוך חלב אחרי שהוא כבר מזמן הפסיק לנהוג. כן, ובחלב, זה חלב, זה מוצר שנועד לעגלים, הוא מפוצץ בהורמונים, אז בי שהוא באמת לא... לא משהו שצריך להיכנס לגוף האדם או בבגרותו, אבל הוא מייצר דלקות, יש האומרים אפילו מחלות קשות. כרוניות, נכון. טוב, סיימנו עם ההסברה פה, טל גלבוע תהיה מאוד גאה בשנינו. מה לעשות? כן, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, בטוחה שאתם במתח, איזה הפתעה קולינרית, הכנו לנועם פתחי לכבוד החג, פרסומות וחוזרים. חזרנו, נאסא וספייס-איקס, חברת חקר החלל של אילון מאסק, צפויות לעשות הלילה היסטוריה, כשישגרו מאדמת ארצות הברית שני אסטרונאוטים לחלל, לראשונה מאז 2011. זה קורה הלילה בשעה 11:30, שעון ישראל, כשהיעד הוא תחנת החלל הבינלאומית. שלום לאיגל פתאל, מחבר האנציקלופדיה של קבוצות הכוכבים. שלום, ערב טוב, ערב טוב מאוד. כן, אז מה אנחנו יודעים על השיגור הזה, איך הוא מתבצע למעשה? תראי, מה בדיוק זה שיגור היסטורי? כן, אנחנו מתקשים לשמוע אותך, אז אנחנו ננסה אולי להעלות אותך על קו הטלפון. זה מדהים שאתה שולח כאילו אנשים לחלל ועם כל הטכנולוגיה, ואתה לא מצליח לשמוע מישהו בטלפון. כן, כן. אני גם אפילו לא יכול לעשות איתך סמולטוק על זה, כי אני לא מבין בזה כלום. כן. אני מבין שזה כאילו בעצם שיגור פרטי, נכון? שיגור פרטי, ומסתבר שיש גם רשימת המתנה כאילו לתחנת החלל. כלומר, אתה צריך לקבוע לך זמן, חלון הזדמנויות להיכנס לשם, וזה גם לוקח חודשים. זה יכול לקחת חודשיים, זה יכול לקחת חצי שנה, והכי מפחיד... אז זה לא אסטרונאוטים של נאסא, זה בעצם... זה אסטרונאוטים של נאסא אמריקאים, שהם ישגרו אותם לשם. והוא איתנו על הקו? יגאל איתנו על הקו? הוא לא איתנו, אוקיי. אפשר לאכול, אז אני אומר, אם את... אפשר להתחיל. כבר יצא לי שהם באולפן הזה מאותו יום עצמאות, שאני חשבתי שזה נחמד לראות... אתה מדבר על משדר יום העצמאות. משדר יום העצמאות. חשבתי שזה נחמד לראות אורח כזה תואם ואוכל וזה. התמונות שיצאו מה... אנחנו תכף נגיע לזה. אז יגאל נמצא איתנו על הקו. יגאל, אתה שומע אותי? כן, שומע מצוין. יופי, אז ספר לנו קצת על התהליך הזה, כמה זמן לוקח להגיע לתחנת החלל הזו. תראי, קודם כל בוא נדבר על השיגור עצמו, כי כל הזמן שולחים אנשים לתחנת החלל, זה ששולחים אנשים לשם זה לא שיגור, זה לא דבר היסטורי. בואי נגיד שבשנים האחרונות, כמעט 20 שנה האחרונות, יש לנו אנשים בתחנת החלל. ההיסטוריה היא שב-2011 למעשה ארצות הברית הפסיקה לשלוח אסטרונאוטים עם מעבורות החלל, מה שאנחנו זוכרים את המקרה המצייר של אילן רמון. נכון. ולמעשה השתמשה בשירותים גם של הרוסים. כן, השלום הגיע הרבה יותר מהר לחלל מאשר לכדור הארץ. ו-
ולאט לאט האמריקאים רוצים לחזור, אבל הם לא חוזרים עם חלליות שהם עצמם מתכננים, וזה מה שיפה, אלא השיגור היום מבוצע על ידי משגר שנקרא דרגון, של חברת SpaceX, כולנו מכירים את אילון מאסק, את הטסלה שלו, יש לו מכונית שטסה בחלל עכשיו איפשהו, והשיגור הוא למעשה אנחנו יכולים להגיד שזו הפרטה של שיגורי החלל האמריקאים, כן. והאמריקאים משגרים אסטרונאוטים לתחנת החלל. אבל עד כאן, אני חייבת לשאול אותך, כי באמת הזכרת את המקרה המצער של אילן רמון, זיכרונו לברכה, עד כמה באמת זה מסוכן? הם לא מפחדים אותם אסטרונאוטים? תראי, אני לא יודע מה הם, אני הייתי מפחד מאוד, זו הסיבה שאני אפילו לא יכולים לתת לתו שמה, ואני גם... אבל תשמעי, יש אנשים שמטפסים על האברסט, יש אנשים שצוללים למעמקי אוקיינוס, עומדים על פתח של לבה, ואני שמעתי מאנשים שהיו שם, שאנשים שהיו בתחנת החלל, ושזו חוויה שהיא בתרתי משמע לא מהעולם הזה. כן. חוויה, כן. אבל מה מטרת השיגור? יש איזו מטרה מסחרית מאחורי זה? למה? לא, לא. אני אגיד לך, מה שקורה בתחנת החלל, כל הזמן יש אסטרונאוטים, קוסמונאוטים, כמעט מכל המדינות ש... יש איזו אמנה של איזה מדינות שסוכנות החלל האמריקאית, יפנים, סינים, רוסים, אמריקאים שנמצאים שם ועושים מחקר כל הזמן. זאת אומרת, תחנת החלל הבינלאומית מאוישת כל הזמן על ידי אסטרונאוטים. לא, אבל למה אנשי עסקים פרטיים מוצאים לנכון לשלוח? יש פה איזושהי מטרה? לא, מה שקורה זה לא אנשי עסקים שולחים, אלא האמריקאים... כנראה שיותר זול להם ויותר משתלם לשלוח עם החללית של אילון מאסק מאשר בחלליות שלהם. אגב, מתפרסמים מספרים על כמה כסף מקבלים אותם אסטרונאוטים כדי להקריב את חייהם, מה שנקרא? האמת שלא שאלתי, אבל אני יודע לא אחד ולא שניים שהם מוכנים לשלם כדי להיות שם. וואו, וואו, טוב. אנחנו נעדכן גם שהשיגור... אגב, אני רק רוצה להגיד שבזמנו כשאילן... אני זוכר שליוויתי אותו, ועוד בזמן שהוא היה באימונים, והיה מגיע לארץ, הייתי לוקח אותו לארצות. ישראל שילמה בזמנו הסכום של אז 20 מיליון דולר כדי להשתתף. זה בדיוק מה ששאלת קודם. ישראל שילמה כדי, כן, כדי להשתתף להביא אסטרונאוט ישראלי לחלל, כי האימונים עולים כסף, המקום עולה כסף, ומדי פעם מארחים יחד עם אילן הייתה איזה אסטרונאוטית הודית שנספתה. כן. אז כן, אז יש מכל הלאומים, ואתם יודעים מה, אני, כמו שאמרתי תמיד, בוא נקווה שהכל שיתוף הפעולה בין כל העמים וכל האנושות יתחיל בחלל. אתה אומר בסוף זה ביזנס, הכל זה ביזנס. אני לא יודע אם זה ביזנס, זה עוד פעם הרבה אנשים, ביזנס זה מבחינת המדינות, אבל כן. האנשים הפרטיים מוכנים לשלם ולראות את רומא ולמות. וואלה. גם עדה. כן. יפה, מה טוב, אתה אנחנו מה, נעדכן, נעדכן גם שהשיגור ישודר גם בנאסא TV, כן. וגם מהשטח יצפו נשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ, וגם אילון מאסק יהיה שם, מאורע מרגש. ויש לי עוד טיפ, היום סוכנות החלל הישראלית, בשעה 10:30 תהיה הרצאה של חברי טל ענבר על השיגור, ואנשים מוזמנים להיכנס לאתר סוכנות החלל, לשמוע את ההרצאה, ו... כל העולם מתאחד היום. יפה. יגאל פטל, מחבר האנציקלופדיה של קבוצות הכוכבים, היה מרתק. תודה רבה לך על הדברים האלו, תודה. בכיף, תודה לכם שערכתם אותי. נועם, אתה היית... ומרתק אחד למרתק שני. אתה היית מוכן לעשות את זה? היית מוכן לעלות על חללית? אני גם על בנג'י לא עולה. גם אני לא, גם אני לא, וזאת הדרך הנכונה לחיות. גם בלונה פארק על הרכבת, גם לזה אני לא עולה. לא, זה כן, זה אני סומך עליהם. אוקיי, אנחנו עוברים עכשיו ליפעת שלנו, יפעת אריאלי, כתבתנו, אנחנו איתך. את עם תושבי אריאל, יפעת. היי ליטל. אני נמצאת כאן באריאל, במרכז המסחרי רובע א'. אפשר לראות את ההתעוררות. יש כאן שוק מקסים שהעמידו בעלי עסקים של המרכז לטובת התושבים. אנחנו יכולים לראות ילדים שמסתובבים, מסכות עדיין על הפנים, אבל אנחנו רואים את השמחה בעיניים, את האושר, את הכיף, את החזרה לשגרה, קצת שולחנות בחוץ, אנשים מתחילים להוציא את האפים מהבתים, וכיף לראות את זה. בגדול, אנחנו רואים כאן כל כך הרבה חיים שלא ראינו בחודשיים האחרונים, זה ממלא את הנפש, עושה טוב בלב. נמצאת איתנו כאן תושבת אריאל, ציפי ארמי.
היא הגיעה בכדי לרכוש קצת דברים לכבוד החג. מה שלומך, ציפי? מצוין. מצוין. באמת ככה, נכנסתי ככה לראות ככה, להרגיש את האווירה. יש איזושהי אווירה של חג, מה שלא חווינו את זה, בלפני חודשיים, כשעברנו את פסח ואת עצמאות ואת החגים הקודמים, ככה לראות ככה את העיר הולכת ונכנסת לאיזושהי קראת קורונה, מה שנקרא. וזה ככה מחמם את הלב. אני אגיד לך משהו, אני נסעתי כרגע, באתי מלמטה גם, ואני ראיתי את המכוניות, את הפקקים, וואלה, התחלתי להרגיש החג, אנחנו להרגיש חיים. אני רוצה לספר לכם משהו על ציפי. ציפי עובדת סוציאלית שבמהלך משבר הקורונה דאגה כאן לכל המשפחות שחוו חוסרים וקשיים, ניהלה את כל מהלך התורמים בעיר, ואני אשמח שתספרי לנו טיפונת ככה ממש ועל קצה המזלג על התקופה. האמת, ציפי, אין לנו זמן, אני מתנצלת, קוטעים אותי, אבל תודה רבה ושיהיה לך חג שמח. ליטל, אני מחזירה לך את השידור, חג שמח. חג שמח, תודה רבה לך, יפעת אריאלי. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה אחרונה, מיד אחריה כבר מתחילים להכניס לכאן את כל האוכל, הפסקה קצרה, כבר חוזרים. טוב, אתם לא מבינים מה היה לנו פה בפרסומות, מה נכנס פה לאולפן. נועם כבר איבד את היכולת הריכוז שלו, אבל בוא נגיד שלום לך, שועם הוד, הבעלים של הוואפל בר בירושלים. טוב. אמרנו, אי אפשר תוכנית חג לשבועות בלי אוכל לשבועות. מאכלים חלבים. אז קודם כל, איך זה לחזור לשגרה? פתחתם את המקום? מרגש, מאוד מרגש. חיכינו לזה כבר חודשיים. למרות שכן התחלנו משלוחים בתקופה האחרונה. זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. זה הדברים האלה שהבאת לפה, זה במשלוח... זה משלוח ספיישל, ועמדנו פה, וערכנו את זה. בדיוק. זה אף פעם לא יהיה אותו דבר. זה יום חג היום, החזרה של... כן, היום זה באמת יום חג. חיכינו לזה באמת חודשיים. ראינו גם את הלקוחות, כמה שהם התגעגעו וחיכו לזה, וזה באמת היה חסר להם. היום הבית קפה היה באמת עמוס. מדהים, אז אנחנו מתרגשים ביחד איתכם, בואו נצלול למנות המדהימות האלה, מה הבאת לנו כאן? קודם כל תעביר את הצ'יפס בטאטה. שמור לי. כבר מדברת איתי שלוש דקות ככה. בואו, ניתן לך לאכול. עכשיו, אני באמת במשדר יום עצמאות יצאתי חזרזיר כזה, תראי, אני הולך לאכול כמו בריטי עכשיו, לא ראית דבר כזה, עדינות כזאת, לא ראית בחיים שלך. בבקשה, בבקשה. זה על סלט כאילו. זה על סלט. מה, זה חלומי גם? מדהים. יש פה חלומי, יש פה בטטה מטוגנים, זה למי שאוהב גם סלט וגם להתפנק. שים לב באיזו עדינות אני תואם את כל הדברים. אתה תאכל, אנחנו נדבר. מה עוד הבאת לנו? אני רואה כאן ופל. הבאתי לכם כמה מנות שהן פחות או יותר מנות הדגל, המנות שהכי הולכות אצלנו. יש לנו פה את הדואט רביולי וניוקי. זה דואט של רביולי בטטה ורביולי גבינה ברוטב שמנת עזים, עם ניוקי מטוגן מלמעלה וסילן. זה מנה אחת? זאת מנה בקפה? כל זה מנה אחת. מה זה? תביא אותה לפה. נועם, אתה... תביא אותה לפה. קדימה. אני עיתונאי חוקר. אני כאן כדי להגיש לך, נועם. אני עיתונאי חוקר, אני אוהב לטעום ולהרגיש את מה שאתה מדבר. מבקר המזון המבוזבז שלנו, נועם פתחי, מה זה המגדל הזה כאן? אז ככה, פה יש לנו ופל, הבאתי אותו במיוחד, יש לנו מגוון של מעל 20 ופלים, הבאתי את הוופל הזה במיוחד, כי הוא ופל שיותר מתאים לחג השבועות. זה ופל עם קרם וניל, זה נקרא כזה כמו עוגת גבינה, הוואפל הזה. יש בו קרם וניל, יש בו שפרוזל, שזה פירורי עוגה. מדהים. ואוחמניות. וראינו כאן סוג של טורטיה, שמי שאומר... לא, זה לא טורטיה, הטוסטים שלנו של הוואפל בר, הם נמצאים בתוך לאפה. וואו. אז זה הייחודיות שלנו. אז מי שרוצה יכול גם להכין את זה בבית, נכון? כן, אבל מהניסיון שכל מי שמנסה אומר שזה אף פעם לא יוצא אותו דבר. אתם פתוחים בוקר, צהריים? אני רוצה לטעום מזה. אנחנו פתוחים מ-8 בבוקר עד 11 בלילה. עכשיו גם יש לציין שבגלל כל המצב עם האולמות שהם סגורים, אז יש לנו, אנחנו עושים גם עכשיו אירועים קטנים. עד 60-70 אנשים, יש לנו מקום, אנחנו נמצאים סמוך לכותל. מדהים. רחוב שלום ציון שמה. מה זה הביצת קינדר הענקית הזאת? וואו, זה מנת הדגל של הוואפלים. אם המצלמה שלנו תוכל להראות את זה, אנחנו ממש נשמח. פשוט ביצת קינדר מטורפת. זה ביצה, הוציאו את ההפתעה ושמו שם מרק שוקולד. האמת שבמסעדה היא יוצאת הרבה יותר יפה. בואו תראו. וואו, מה זה? תסביר לנו מה אני רואה. זה ופל עם קרם וניל, ביצת קינדר מיוחדת שמכינים בשבילנו. שוקולד בלגי. אה, זה קינדר, קינדר? קינדר אמיתי. זה לא, כמובן לא חברת קינדר מכינה אותו, כי יש לנו כשרות של מהדרין. אז יש חברה שמתמחה ומכינה לנו אותו במיוחד. עכשיו זה שוקולד בלגי חם.
אתה מבין, רק לפני רגע דיברנו פה איך הופכים את חג השבועות לטבעוני, ואנחנו מתחנזרים פה הכל. יש לנו קייטרינג לחג השבועות, קייטרינג לאירועים. תמיד כשאני בא לירושלים, אני אוכל בכאלה בתי קפה פח, לא ראיתי שיש דברים כאלה, זה מגניב. ממש, ממש טעים. הקולינריה של ירושלים יש לה שם קצת מעורר בחלבי. כן. יותר בשרים ודברים עממיים, כן. אבל הנה, אתם רואים, יש פה רמה שלא מביישת את הערים הגדולות בקולינריה. ותגיד, אנשים חוזרים בהמוניהם לבתי הקפה ולמסעדות, או שלהערכתך ייקח זמן? תראי, אנחנו סניף שמבוסס יותר על תיירים. כמו שאמרתי, אנחנו נמצאים בחוף שלום ציון, זה ציר של תיירים. קצת יהיה לנו יותר קשה. אין מה לעשות. כי עוד אין תיירים. בסדר, אבל יש אותנו. יש לנו גם את הקהל הכוחות שלנו, שאנחנו סניף שכבר קיים 12 שנה. אז יש לנו את הקהל הכוחות שרכשנו שם, ובמיוחד עכשיו שפתחנו את השירות משלוחים עקב הקורונה, זה די עשה לנו טוב בעצם. כן. לא התכוונו להמשיך אותו אחרי, אבל ראינו שיש היענות מאוד מאוד גדולה היום למשלוחים. אז לפחות יצא משהו חיובי מהדבר הזה. יצא משהו חיובי. שוהם הוד מהוואפל בר בירושלים, תודה רבה לך. אנחנו ניגש מיד לאכול כאן את כל האוכל. אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם. תודה רבה לך, נועם פתחי, שהיית איתנו מיד אחרינו. שמעון ריקלין, המשך צפייה נעימה, ושיהיה לכם חג שמח.